טוב, אז ככה, כמו שאמרתי, אני ניר סקופ, יועץ משכנתאות. היום אני רוצה לדבר איתכם על מחזורים. איך להפוך את ההוצאה החודשית להזדמנות. מה זה אומר? איך, ואני אסביר בהמשך. מי אני? אני ניר, אני בן 53, אני אבא ל5 ילדים, נשוי לידי אשתי, הבת שלי הגדולה אופיר, עמית, ענבר, אלון ואלה, יש גם כלב בסיפור. הייתי לוחם בצנחנים 3 שנים, עשיתי מילואים עד גיל 50. איך שהפסקתי, עברה שנה, הם הבינו שאני לא במילואים, התחיל 7 באוקטובר. עבדתי בהייטק 28 שנים, 25 שנים מתוכם פה באמדוקס. התחביבים שלי זה לראות סרטים, ספורט, בעיקר כדורסל, לראות, כמו שאתם רואים. אני אוסף שטרות ומטבעות מכל העולם. אז ככה, אני היועץ האישי שלכם של המשכנתאות, יכול לעזור לכם. אני חבר בהתאחדות כבר 6 שנים. אני מומחה בהצעת פתרונות לכל לקוח באופן אישי. אני בודק מה מתאים לו ואיך. אני דוגל בשקיפות ולאן. אני מסביר ללקוחות בדיוק מה הולך לקרות, מה הם עברו ולאן. אני בודק להם. אני יודע להתנהל בכל סוגי המשכנתאות שיש, מדירה ראשונה, שנייה, דירה חלופית, משכנתה לגיל השלישי, מורכבים. והמטרה שלי למצוא לכם את הפתרון הכי טוב והכי מוצלח, שיחסוך לכם מאות אלפי שקלים. עכשיו, מה עם משכנתה? משכנתה זה לא רק הלוואה, זאת התחייבות ארוכת טווח, שלמעשה אנחנו רוצים לקנות נכס. עכשיו, הבנק לוקח את הנכס כבטוחה, ואז הוא יודע שאם לא תשלם, יש לו ממה לגבות. המשכנתה מורכבת ממספר מסלולים, מפריים, ריבית קבועה, ריבית צמודה, אתם שמעתם כבר את כל הדברים האלה. העלות כוללת יכולה להגיע למיליונים גם, תלוי במחיר שלקחתם. כל משכנתה, כל מסלול, זה תלוי, לוקחים גם ריבית, יש הצמדה ויש את הקרן, זה מורכב, מלא דברים חדשים, אנשים מפחדים מזה נורא, וחבל. היום נדבר על למה כדאי למחזר משכנתאות. המשכנתה שלכם יכולה להשתנות מכמה סיבות. א', המצב של השוק. מה שהיה נכון לפני כמה שנים, לאו דווקא מתאים עכשיו. מבחינת ריביות, מבחינת הכנסות שלכם, מבחינת מצב משפחתי, כל מיני דברים, מאוד חשוב לדעת. כמו שאמרתי גם, גירושים, הרחבת משפחה, יש מלא סיבות למה צריך לבדוק. יש מסלולים חדשים, הטבות, אז כדאי לבדוק את הדברים האלה. אם אתה מקצר את הטווח, אתה יכול לעלות החזר, כי יש לך יותר שכר, אתה חוסך מאות אלפי שקלים. או למשוך את זה ליותר זמן בשביל להוריד החזר חודשי, בשביל שתוכל לנשום. ואני אראה דוגמאות בעקבות מעט. אז אלה יש 5 סיבות למה כדאי לפנות ליועץ משכנתאות כדי למחזר משכנתה. 1, אם אתם שומעים שהריביות ירדו, צרו קשר, נראה אם כדאי למחזר. בדרך כלל כן, אבל כדאי. כי אם הריביות ירדו, גם יש קנס, לא תמיד כדאי. אז צריך לבדוק. אם התשלום החודשי כבד עליכם, אתם חנוקים, בדרך כלל אתם מתלוננים על המשכנתה כי זה הסכום הכי גבוה. אבל יכול להיות שיש עוד הלוואות מסביב. הלוואות קטנות שלקחתם, שחונקות אתכם. אז אותה גם אפשר לקחת ולאחד אותם למשכנתה, לחבר אותם למשכנתה. אם משתנה מצב משפחתי, התרחבתם, יש יותר ילדים, חלילה התגרשתם, מחלות, דברים כאלה שלא נדע, אז צריך לדעת. בכל מקרה, אם עבור 2 לפחות, כדאי להרים טלפון ולבדוק מה המצב, כי יכול להיות שיש שינוי שאתם יכולים להרוויח. איך עובד תהליך מחזור משכנתה? דבר ראשון, יש את הפגישה איתי, אני מקבל את כל המידע, מבין, רואה מה המצב. אחרי זה אני יושב איתכם ומבין בדיוק מכל אחד ואחד מה המצב שלו, מה הוא רוצה, מה המטרות שלו ומה הוא יכול. אני מתאים את זה כמובן עם נוהלי בנק ישראל והבנק הספציפי שאנחנו נלך אליו. אני פונה לכמה בנקים, אבל כל בנק זה טיפה שונה. בונה תמהיל מיוחד שמתאים לו, מציג ללקוח
ומסביר לו את היתרונות, את החסרונות ולמה בחרנו במסלולים האלה. אני נותן לו לבחור כמה, מראה לו 2 לפחות, ואני אומר לו, זה אני ממליץ מהסיבה הזאת וזאת. היתרון במסלול השני זה ככה, וביחד אנחנו מגיעים להחלטה. כמובן שעושים משא ומתן מול הבנקים, מקבל את הריביות הכי טובות. ובסוף אני ניגש עם הבנקים, אני ניגש עם הלקוח לבנק, בשביל לחתום איתו ביחד, לבדוק שמה שהבטיחו לנו מקבלים. פעם אחת גם נתקלתי שהם עשו שם טעות, אז הם ייתנו את זה על המקום. אז חשוב מאוד לגלות את הדברים האלה. בדרך כלל זה לא קורה, אבל פעם אחת ראיתי שזה קרה. נעבור קצת לדוגמאות איך אני הצלחתי. אוי, קטן, לא ראיתי. בכל מקרה, יש הלוואות, כאילו עשיתי מחזור משכנתא עם הלוואות נוספות, היו הלוואות של 42,000 שקל, ההחזר היה 1,200 שקל, אז מה שעשיתי, הכנסתי את ההלוואות האלה לתוך המשכנתא, והורדתי את ההחזר ב-400 שקל בחודש, וחסכתי סך הכל 1,161 שקל. דוגמה נוספת, עשיתי רק מחזור, וכמו שאתם רואים באדום, זה הגרף שהיה אמור להיות. לאט לאט עולה, עולה, עולה. אז מה שעשיתי, שיניתי את המשכנתא, ואז יש תחנת יציאה כל 1.5 שנה, וחסכתי להם כמעט 250,000 שקל. פה מחזור רגיל, מה שעשיתי, הורדתי כמעט 200 שקל בחודש, ובשיא הורדתי להם פחות מ-1,250 שקל, קיצרתי את המשכנתא ב-15 חודשים, וההחזר החודשי, הם התאים להם שזה אותו סכום בשביל שהוא לא יעלה, וחסכתי להם מעל 178,000 שקל. עשיתי עוד משכנתא של מחזור פלוס איחוד הלוואות ועוד משכנתא נוספת. ההחזר החודשי היה להם 11,500 שקל, הם היו חנוקים ולא יכלו לעמוד בזה. עשיתי להם מחזור משכנתא עם האיחוד הלוואות ועם המשכנתא הנוספת שהם צריכים, והורדתי את התשלום כמעט ב-3,000 שקל. וההחזר בשיא הוא יהיה כמעט גם כן 2,800 פחות, תחנות יציאה כל 2 שנתיים. עכשיו, הסיבה שעשיתי את זה ככה, כי הם אמורים לקבל כסף ולסגור את כל המשכנתא תוך 1.5, תוך 5 שנים עד 7 שנים. יש להם את הכסף בטוח. אז מה שאמרתי להם, נעשה את זה פה, נתתי להם תחנות יציאה כל 2 שנתיים, ואז הם יכולים להחזיר את המשכנתא ללא עלות, ללא קנסות וכל הדברים האלה, ואז זה חוסך להם כסף. מוריד להם, נותן להם אוויר כעוד 3,000 שקל בחודש. זה לא משהו סטנדרטי, אני בדרך כלל לא אוהב למשוך את זה בצורה כזאת, כי אם הם יישארו עד הסוף הם ישלמו קצת יותר, אבל לפחות גם יוכלו לחיות. אבל כרגע זה המצב. למה לבחור בי? למה כדאי לכם לעבוד איתי? אז מי שמכיר אותי ועבד איתי יודע למה. כל האחרים, אני פשוט חוסך לכם זמן ובירוקרטיה ולעבוד מול הבנקים שאתם לא מבינים את השפה שלהם. כי מה שאתם אומרים לבנקים, לאו דווקא הם מבינים את זה לכיוון שאתם אמרתם. לפעמים מילה אחת לא במקום, עוצרת את הכל ומתחילים הכל מההתחלה ומבקשים עוד מלא מסמכים, וזה יכול לתקוע. אם למשל, אתן לכם דוגמה, לקולגה שלי, לקוח, היה רווק, לא התחתן, הוא לא היה רווק, הוא לא היה נשוי, ושנייה לפני שהבנק מתקשר אליו ואומר לה, אני לא יכול רגע, פה אשתי צריכה ללדת, אתה נשוי, יש לך בת זוג, רגע, הופה, עצור, תביא עם שאלה, והיה להם לחץ של זמן. אז צריך לדעת גם להגיד מה להגיד ומה לא להגיד. הגישה לבנקים, היום נורא קשה לגשת לבנקים, הם לא עונים, יש לחץ, גם במלחמה יש מלא פחות אנשים בסניף, עובדים, אז צריך לדעת איך לגשת אליהם. עכשיו, אם אני לא מגיע לבנקאי, אני מגיע למשווק הארצי, המשווק המקומי, ויכול לעזור לכם ולדבר איתם. יש לי קשר אישי איתם, כי אני מכיר אותם, באופן אישי גם. שקיפות ואמינות, כמו שאתם יודעים, אני דוגל בזה לספר את הכל מההתחלה, את היתרונות ואת החסרונות של כל מסלול שאנחנו בוחרים, שידעו בדיוק מה קורה. ליווי אישי, אני תמיד זמין לשאלות, לבעיות, להסברים, תמיד. אני גם עושה את הבדיקה של כדאיות, אם כדאי או לא כדאי, ולפעמים אני ממליץ לא לעשות את העסקה. לא לעשות את העסקה, מכיוון שזה גדול עליכם, כי אני רוצה לטובת הלקוח, אני לא רוצה משהו נגד הלקוח. בכל מקרה, השלב הבא הוא קל, קבלו שקט נפשי. אני אבדוק לכם את המשכנתא ללא עלות.
קודם כל, זה פעם ראשונה. וזהו, ותמיד לזכור. מה? די.